חוק ההסדרה והנורמליזציה נועד לתקן את זה. אני משוכנע שכמו כל שרי הליכוד, גם ראש הממשלה ייתן רוח גבית חזקה לעשות סוף סוף את תיקון העוול הזה. תודה רבה. היועץ המשפטי לממשלה אומר באופן ברור שהעלאת חוק ההסדרה לפני קבלת תשובת בג"ץ יכולה לפגוע קשות, ואכן הוא אומר תפגע קשות, בסיכויי התחייה. ומנגד יש גם זמן אחרון להעלאת החוק על מנת שיעבור בזמן במקרה שהתחייה לא תתקבל. ולכן היום בישיבת ראשי מפלגות הקואליציה אנחנו נבחן בשיקול דעת ובאחריות את האפשרויות העומדות לפנינו. ואני רוצה להדגיש, אין מי שדואג להתיישבות יותר מאיתנו.